לרמות מוכשר, טכניקות פיזיות, מבוקש, טכניקות גסות, מהלך אסור, נקודה עיוורת ברורה, הפחת קלילים, ממדים שונים, משהו לומר, למה זה משחק בלתי אפשרי שמעולם לא שמעו לו, איי, יריבים שאומרים את אותו דבר, וואו, יריבים שאומרים את אותו דבר, בג בתוכנה, טעות, לעולם לא יודו בכך, באמת אמורים לאכול את זה, נא? סרנה, בסרנה, יא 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 בלינג, בנג בונג, בלינג בנג בנג בונג, בלינג בנג בונג, בלינג בנג בנג בונג. לפני שהספקתי באמת להדגים את היכולת שלי, יריב החליט לסגת. קפץ עם על המכשולים, שמח מאוד, בהחלט הכי טוב בהפרש ענק, משיל את תורים מחדש בכל יום. לא זקוק לתשומת הלב של אף אחד, קר יותר מקרח, יכול לראות הכל בבירור ומשמח אותי מאוד. אנשים כועסים, נדמים, התברכתי בחברים ומשפחה, שמח. אני כבר בעמדה של שבירת רוקים, אז אתם יכולים להשאיר את זה לי. זה לא בספרי הלימוד, ולא בכתבים אסורים. כללה מאוד מרושעת. תקשיבו. מרה מרה שעל הקיר אני לי, מי הכי טוב? אני הכי טוב, או יא. כמה רחוק שאוכל להגיע ללא עזרים, לשלב הבא, למקום ראשון, עכשיו שרים. בלינג בנג בנג בלינג בנג בנג בלינג בנג בנג בונג, עוד פעם בלינג בנג בלינג בנג בנג בלינג בנג בנג בונג, ושוב בלינג בנג בנג בלינג בנג בנג בלינג בנג בנג בונג, לשלב הבא, למקום ראשון. בכל יום מספיק לי רק להיות עצמי, בכל יום אף אחד לא יכול להגיד לי שום דבר בקשר לזה. בכל יום מספיק לי רק להיות עצמי, בכל יום אף אחד לא יכול להגיד לי שום דבר בקשר לזה.